שלום לכולם, תודה שהצטרפתם אלינו לוובינר בנושא ביצוע רגרסיה באמצעות למידה עמוקה בסביבת MATLAB. אני רועי פן, מהנדס יישומים בחברת סיסטמטיקס, המפיצה של כלי MATWORKS בישראל. אני עובד בחברה למעלה מ-13 שנים, ובין היתר אני מרכז בה את תחומי הלמידה עמוקה, עיבוד התמונה והראייה הממוחשבת. הוובינר של היום הוא וובינר נוסף בסדרה של וובינרים שמועברת בתקופה האחרונה על ידי סיסטמטיקס, ומבין כולם הייתי רוצה להדגיש כמה. ראשית, את הוובינר שנקרא Deep Learning with MATLAB for Computer Vision. אם תלחצו על התמונה הזו במצגת, אתם תגיעו אליו ישירות. בוובינר ההוא אנחנו דיברנו על מה זה Deep Learning, נתנו סקירה היסטורית על ההתפתחות של התחום הזה, הסברנו קצת את התיאוריה, סקרנו את האתגרים שניצבים בפני מי שעוסק בתחום, כפי שרואים פה בשקף, והסברנו כיצד MATLAB מאפשרת להתמודד בקלות עם אותם אתגרים והופכת את התחום הזה לפשוט יותר ונגיש יותר עבור רבים. דיברנו גם על כל מיני יכולות חדשות והקדשנו כמה דקות להדגמה שבה השתמשנו ברשת מאומנת כדי לבצע סיווג, וראינו שלפעמים התוצאות מעולות, אבל יש הרבה מקרים שבהם צריך לאמן את הרשת לצרכים שלנו, לבעיה הספציפית שלנו. בזה בעצם עסק הוובינר השני שרציתי לציין, Training Deep Neural Networks with MATLAB for Computer Vision. גם כאן, אם תלחצו על התמונה, תגיעו לסרטון. באותו וובינר, אנחנו התעמקנו קצת יותר בדוגמאות שהוצגו בוובינר הקודם, דוגמאות שהיו מעולם הראייה הממוחשבת, וגם ראינו דוגמה חדשה. הדוגמה החדשה הדגימה כיצד אפשר לכתוב שכבות משלנו, שכבות שלא מגיעות כחלק מה-Deep Learning Toolbox. שתי הדוגמאות האחרות עשו שימוש באבני בניין קיימות, כשבאחת בנינו בעזרתן רשת מ-0, ובאחרת עשינו Transfer Learning, שזה אומר לעשות Fine-Tuning לרשת קיימת. זו יכולה להיות רשת מפורסמת כמו AlexNet, שאפשר לטעון למטלאב עם פקודה או בלחיצת כפתור, וזו גם יכולה להיות רשת שבנינו במטלאב או הכנסנו למטלאב מסביבת Deep Learning אחרת, באמצעות פורמט ONNX. כל הדוגמאות שראינו היו דוגמאות של קלסיפיקציה, לא של רגרסיה. ברגרסיה יעסוק הוובינר של היום. אפשר להגיד שנגענו קצת ברגרסיה בוובינר השלישי שאני רוצה להזכיר, זה שנקרא Object Detection with Deep Learning in MATLAB. גם כאן, אם תלחצו על התמונה, תגיעו לסרטון. בעד גילוי אובייקטים היא למעשה שילוב של קלסיפיקציה ורגרסיה. הרגרסיה נותנת לנו את המיקום של אובייקט שמעניין אותנו, והקלסיפיקציה מסווגת את האובייקט הזה ואומרת לנו מה הקלאס שאליו הוא שייך. בקלסיפיקציה, הפלט שלנו הוא בדיד, זה בעצם השם של הקלאס. ברגרסיה לעומת זאת, הפלט שלנו רציף. כלומר, להגיד שמה שרואים בתמונה העליונה פה זה כלב, ובאמצעית דוב, ובתחתונה המכונית, זה לבצע קלסיפיקציה. להגיד מה הזווית שבה צריך לסובב את התמונה, זו בעיית רגרסיה. אם למשל היינו רוצים להגיד מה ערכי ה-R, G ו-B שצריך להוסיף לכל אחד מהמישורים בתמונה על מנת שהיא תהיה איכותית יותר, גם זו בעיית רגרסיה. כמו רשתות סיווג, גם רשתות רגרסיה אפשר לפתח מ-0, ואפשר לקחת רשתות מאומנות ולעשות להן fine-tuning. לטכניקה הזאת קוראים transfer learning. הסברנו כבר בוובינר השני שהזכרתי מה היתרונות והחסרונות של כל שיטה. יש בהלפ דוגמה לשיטה הראשונה, זו של אימון רשת רגרסיה מ-0, היא נקראת Train a Convolutional Neural Network for Regression. אנחנו נדגים בוובינר את הגישה השנייה, Transfer Learning לרשת קלסיפיקציה מאומנת. כמה דגשים לפני שנתחיל? בבעת קלסיפיקציה השתמשנו ב-Image Data Store כדי לנהל את הדאטה סט שלנו. בבעת רגרסיה צריך להשתמש בטייבלס או פשוט לעבוד עם משתנים נפרדים. אני אסביר למה הכוונה. אז נניח שיש לנו אוסף של תמונות ואוסף של ערכי R, G ו-B שצריך להוסיף לכל אחת מהן כדי שהיא תהיה איכותית. אז בעזרת הפקודה טייבל אני יכול ליצור טבלה, כמו שאתם רואים כאן בצד ימין. בעמודה הראשונה של הטבלה יש את השמות של קבצי התמונה, ובעמודה השנייה יש את וקטורי ערכי ה-R, G ו-B.
מי שלא מכיר מה זה טייבל, אז שיחפש בהלפ, זה לא חדש, זה קיים כבר כמה שנים. לגבי האפשרות של לעבוד עם משתנים נפרדים, אנחנו נראה את זה גם בדוגמה. בעצם יהיה לנו מערך אחד שמכיל את כל התמונות, ווקטור אחד שמכיל את הזוויות שצריך לסובב בהן כל אחת מהתמונות על מנת שהן יהיו מיושרות. נקודה נוספת, כשאני לוקח רשת קלסיפיקציה והופך אותה לרשת רגרסיה, שתי השכבות האחרונות ברשת שאני מכין צריכות להיות fully connected ו-regression. כשהערך שאני מכניס בתור מספר הפלטים של ה-fully connected הוא בעצם מספר משתני התגובה הנומרים שלי. אז אם מדובר בערכי RG ו-B, אז המספר צריך להיות 3, ואם מדובר בזווית סיבוב, שזה מה שהרשת שלי מוציאה, אז המספר הוא 1. בנוסף, אני צריך להסיר מהרשת המקורית כל שכבה שהיא ספציפית לבעיות קלסיפיקציה. עוד כמה דגשים. אז הפקודה Train Network שראינו בוובינר השני, היא יכולה לקבל בתור קלט גם 4 דברים, ולא רק 3. עד כה ראינו אותה מקבלת את מידע האימון, הארכיטקטורה והגדרות האימון, אבל היא יכולה לקבל בשני הקלטים הראשונים, למשל את הטייבל שלנו, ומה שם העמודה בטייבל הזה שבה נמצאות התגובות. למשל, מה שם העמודה שמכילה את זוויות הסיבוב עבור כל תמונה. שני האינפוטים הבאים יהיו כמו קודם, הארכיטקטורה והגדרות האימון. דבר נוסף, בטריינינג אקיורסי פלוט שמראה לנו איך האימון מתקדם, היינו רגילים לראות אקיורסי למעלה ולוס בפאנל התחתון. בבעיות רגרסיה אנחנו נראה למעלה את הרוט מין סקוור אירו, שהוא בעצם השורש של הלוס. כלומר, הפעם אנחנו לא נרצה לראות את הגרף העליון עולה, אלא נרצה לראות אותו יורד. ודבר אחרון, ראינו שאחרי שיש לנו רשת סיווג מאומנת, אנחנו משתמשים בפקודה קלאסיפיי כדי להשתמש בה, וכשיש לנו רשת גילוי מאומנת, אנחנו מפעילים אותה על תמונה בעזרת הפקודה Detect. בבעיות רגרסיה, אנחנו נשתמש בתוצר באמצעות הפקודה Predict. אוקיי, בואו נקפוץ לדוגמה. אתם תוכלו למצוא אותה בהלפ תחת השם Convert Classification Network into Regression Network, ויש לכם גם קישור כאן, שתוכלו לראות את זה למי שאין לו את הכלים מותקנים כרגע. בדוגמה הזו אנחנו נרצה לאמן רשת שתגיד לנו מה זווית הסיבוב שבה צריך לסובב תמונה של ספרה על מנת שהיא תהיה מיושרת. ואתם רואים פה תמונות של כמה ספרות כאלה לפני ואחרי התיקון שבוצע בעזרת החיזויים שקיבלנו מהרשת. אז כאמור אנחנו רוצים לאמן רשת רגרסיה על ידי Transfer Learning לרשת קלסיפיקציה מאומנת, זו יכולה להיות רשת מפורסמת שאני טוען בפקודה, כמו רזנט, או רשת שהכנתי בעצמי במטלאב, או שקיבלתי מחבר שעובד בכלל בסביבת דיפ לרנינג אחרת. במקרה שלנו, אני אתן רשת שמסווגת את מאגר התמונות MNIST. אנחנו אימנו רשת כזו מ-0 בוובינר השני שהזכרתי, זה לקח לנו כמה דקות, וקיבלנו עם רשת כזו אחוז דיוק די מרשים, בואו נזכר. אז הרשת כבר טעונה, ובעצם בשביל לסווג את הדאטה סט שלי, אני משתמש בפקודה net.classify, net זה השם של הרשת, classify זו המתודה שאני מפעיל, על הטסט סט שלי, ואז אני אבדוק האם הסיווגים תואמים את מה שציפיתי שהרשת תגיד, כי אני יודע מה היא אמורה להגיד, זה הטסט שלי, ואני אחלק במספר הדגימות, שעבור המאגר של MNIST זה 10,000. אז קיבלנו בזמנו אחוז דיוק של כ-99. אנחנו כאמור ניקח את הרשת הזו ונמיר אותה לרשת רגרסיה. בואו נזכר בארכיטקטורה של הרשת, net.layers. אז זו ארכיטקטורה, היא מצפה לקבל תמונות של 28 על 28 על 1, אלה בעצם התמונות של מאגר ה-MNIST, תמונות גרייסקל של 28 על 28,
ובסוף יש לנו כאן שכבת fully connected באורך 10, כי יש לנו 10 קלאסים בבעיה, זו הרי בעיית סיווג של הספרות 0 עד 9, ויש לנו כאן שכבת קלסיפיקציה, שנרצה להיפטר ממנה. מה שאתם רואים כאן, למי שעדיין לא מכיר, הסוג הזה של קבצי מטלאב, שאני כרגע משתמש בו, זה נקרא LiveScript. אלה בעצם ה-M-פיילים החדשים, וליתר דיוק אלה קבצי MLX. אפשר לראות שהסקריפטים האלה כוללים כותרות, קטעי קוד לצד הערות, אפשר לשלב את התמונות בתוך הסקריפט שלנו, אפשר לשלב משוואות, לחצנים, קישורים, אז שווה להכיר. כדי ליצור כאלה קבצים, אתם פשוט ניגשים כאן ל-New, LiveScript. אוקיי, אז ניתן עכשיו 5,000 תמונות אימון של ספרות ממאגר האמניסט שהן מסובבות, ולצד אותן 5,000 תמונות גם נטען את זוויות הסיבוב. אז זה מה שאני עושה בקטע הקוד הזה. אז בעצם אני טוען 5,000 תמונות של 28x28x1. זה הטרנינג סט שלי, ואני טוען גם מספר דומה של תמונות עבור ה-validation סט שלי, שישמש אותנו גם עבור הטסט. אז בכל סט כזה של 5,000 תמונות, יש בעצם 500 תמונות עבור כל ספרה. אפשר לראות גרף של זוויות הסיבוב, זה המשתנה Y-Train. אני פשוט עושה עליו קליק ימני ופלוט. אז תראו כאן את זוויות הסיבוב עבור 5,000 התמונות שטענתי בטרנינג סט. אפשר לראות שהזוויות נעות בין מינוס 45-45. למי שלא הכיר את הדרך הזו להציג גרפים, בעצם על ידי זה שאני עומד על משתנה, קליק ימני, ולמשל אפשר לראות ההיסטוגרמה גם של המשתנה הזה, אז תכירו, זה משהו שקיים במטלאב כבר הרבה שנים. אז פה אני רואה את ההיסטוגרמה של הזוויות הסיבוב. ההיסטוגרמה הזו מלמדת אותנו שהמידע לא מצריך נרמול נוסף. כפי שאמרתי קודם, הנה אגב התמונות המסובבות שלנו. אוקיי, כמו שאמרנו קודם, כשלוקחים רשת קלסיפיקציה והופכים אותה לרשת רגרסיה, אז שתי השכבות האחרונות ברשת שאנחנו מכינים צריכות להיות fully connected ו-regression. כשהערך שאנחנו מכניסים בתור מספר האוטפוטים של ה-fully connected הוא בעצם מספר משתנה התגובה הנומרים שלי, ובמקרה שלנו יש לנו רק משתנה תגובה אחד, שזה זווית סיבוב. אמרנו גם שאנחנו צריכים להסיר מהרשת המקורית כל שכבה שהיא ספציפית לבעיית קלסיפיקציה. את ההתאמה של הרשת אני יכול לעשות או עם קוד או בצורה אינטראקטיבית דרך ממשק גרפי. בואו נדגים את שתי הדרכים, תחילה נעבוד עם האפ. אז אני הולך ללשונית apps, שאלה כל מיני יישומונים שמגיעים כחלק מהרישיון שיש לי, או יישומונים שהורדתי מהפייל אקסצ'יינג' של מטוורקס או שפיתחתי בעצמי. אני ניגש כאן ל-Deep Network Designer. הכלי הזה הוא גם די השתדרג בגרסה העדכנית ב-R2020A. זה בעצם הכלי שמאפשר לכם לתכנן רשתות במטלאב בצורה גרפית, כמובן שאפשר גם מפקודות, אבל מאוד נוח לעבוד בצורה גרפית. כשהוא נפתח, הוא שואל אתכם מה אתם בעצם רוצים לעשות היום, האם אתם רוצים לפתוח דף חדש ולהתחיל לבנות הרשת שלכם, או לטעון רשת שיש לכם בוורקספייס, אני אתן עוד מעט את הרשת מהוורקספייס, אותה רשת סיווג של אמניסט שכבר הכנו בעבר. אתם גם יכולים להכניס לכאן רשתות מפורסמות, כמו רזנט או אלכסנט, אפשר לראות כאן פריוויו של הארכיטקטורה ולקבל גם כל מיני נתונים לגבי כמה פרמטרים יש
ברשת הזאת, ולאלו ממדים של תמונות היא מצפה. אפשר להכניס לכאן גם רשתות שפיתחתם בסביבות דיפ לרנינג אחרות, וטענתם למטלאב עם שורת קוד אחת. כאמור, אנחנו נבחר בפורם וורקספייס, יש לי רק רשת אחת כרגע בוורקספייס, אז אני אמשוך אותה. זו הרשת שלנו, רשת של 15 שכבות. אפשר לעשות זום. ואנחנו רוצים לטפל בשלוש השכבות האחרונות. אז בעצם אני רוצה ליצור fully connected חדשה עם output 1, ולא כרגע כמו מה שיש לי כאן, output של 10, output size של 10. אז בואו פשוט נמחק את שלוש השכבות האלה, נכניס fully connected חדשה, אז אני משתמש כאן בחלון החיפוש כדי לחפש את ה-fully connected layer, מחבר אותה, משנה את הדיפולט של 10 ל-1, ומוסיף עוד regression layer בסוף, אז שוב משתמש בחלון החיפוש, מאוד שימושי, regression layer, מחבר אותה, זהו. הכלי הזה מאפשר לכם עוד כמה דברים, חוץ מהבנייה של הרשת, בצורה גרפית ונוחה, הוא מאפשר לכם לנתח את הארכיטקטורה, אז אני מפעיל מכאן את ה-Network Analyzer, שזה משהו שגם אפשר להפעיל לא מתוך הכלי הזה, אני תמיד משווה אותו לספלצ'ק של מטלאב עבור רשתות, הוא מנתח לכם את הרשת ואומר לכם האם יש בה בעיות, כמו mismatch של data types בין שכבות, או mismatch של גדלים, או אם יש לכם שכבות שהן לא מחוברות, כמו שאתם רואים כרגע, הרשת שלי תקינה, אין warnings ואין errors. עוד דבר שאפשר לעשות מהכלי הזה, זה לייצא את הרשת ל-workspace, ותכף נעשה את זה. אפשר גם לייצר קוד MATLAB שקול לכל מה שבעצם מובע כאן בצורה אינטראקטיבית. אפשר פשוט לקבל את קוד המטלאב השקול שהייתי צריך לכתוב, כדי לבנות את הרשת הזו, אם לא הייתי מכיר שיש את הגוי המאוד נוח הזה, אז זה האופציה של Generate Code. אני כרגע אעשה Export. אז הוא מייצא לי את Layers, קו תחתון 1, אל ה-Workspace, תכף נשתמש בו. עוד כמה פיצ'רים אחרונים, למי שלא מכיר, יש את ה-Auto-Arrange, כמו שאתם רואים כרגע הרשת שלי לא הכי אסתטית, אז עם Auto-Arrange הוא מיישר לי אותה, ובבעיות קלסיפיקציה, אני גם יכול לבצע את כל הניהול של הדאטה והחלוקה שלו לטרנינג סט, ולידיישן סט, את האוגמנטציות, הכל אני יכול לעשות מתוך הכלי הזה בלי לכתוב שורת קוד אחת, גם ההגדרות של האימון אני יכול להגדיר מכאן, מהטרנינג, ולבצע את האימון, ובסוף להמיר את הכל לקוד מטלאב, שהייתי צריך לכתוב אם לא הייתי מכיר את הכלי הנהדר הזה. כרגע נסגור אותו, יש לנו בוורקספייס את layers.1. רק להראות את החלופה שזה בעצם לכתוב קוד במקום לעשות את מה שעשיתי בצורה אינטראקטיבית, אז בעצם כדי ליצור את הרשת שלי, רשת הרגרסיה מתוך רשת הקלסיפיקציה, מה שהייתי צריך לעשות זה פשוט מהרשת המקורית שלי להשאיר רק את השכבות 1 עד 12, ואז להוסיף fully connected layer, עם output size של 1, ולהוסיף regression layer, אז זה אותו דבר. צריך רק להדגיש, בקשר ל-regression layer, ה-loss שעובדת איתו זה של mean square error, אם אתם רוצים loss אחר, אז אפשר להגדיר, יש את ה-custom layer interface במטלאב, שמאפשר לכם להגדיר שכבות משלכם, ויש גם דוגמה אפילו שמדגימה איך להגדיר custom regression output layer. אוקיי. אפשר להקפיא את קצב הלמידה של שכבות ראשונות ברשת, ככה שהפרמטרים שלהן לא יתעדכנו במהלך תהליך האימון. עצם זה שלא צריך לחשב גרדיאנטים של השכבות הללו, זה גורם לכך שהאימון של הרשת יהיה יותר מהיר. זה גם שימושי כשהדאטה סט שלנו החדש, הוא קטן ואנחנו לא רוצים שיהיה overfitting של השכבות האלה אליו. אז אני מקפיא את המשקולות של 12 השכבות הראשונות.
לגבי הגדרות האימון, אז כמו שראינו גם בוובינרים קודמים, אני מגדיר אותן בעזרת הפקודת Training Options, בחרתי כאן בסולבר באופטימייזר של Stochastic Gradient Descent with Momentum, יש גם אופציות אחרות, Initial Learning Rate של 0.001, וגם אני אעשה כאן ולידציה תוך כדי האימון, תכף נסביר על זה יותר. האימון משתמש בדיפולט, ב-GPU, בכרטיס הגרפי. שימו לב שלא הגדרתי משהו מיוחד כדי שזה יקרה, זה הדיפולט. אני לא צריך לדעת לתכנת GPU, אם מטלה בעצם דואג להכל בעצמו, זו ברירת המחדל שלו, אבל כמובן שאפשר להעזר גם בחומרות אחרות לצורך האימון, או CPU, או כמה GPU'ים, או ענן וכו'. כשהשליטה על סביבת ההרצה מתבצעת בפונקציה הזאת של ה-Training Options, באמצעות פרמטר של Execution Environment. וזה האימון, Train Network, מקבלת כאינפוט את התמונות שלנו, את הוקטור של הריספונסז, את הארכיטקטורה שאני רוצה לעשות לפיינטיונינג, ואת הגדרות האימון שהרגע הגדרתי. אז בואו נבצע את האימון. מיד נראה את הגרף. מתחיל להיבנות, אז יש לנו כאן למעלה את הרוט מין סקור אירו, פה למטה זה הלוס, וזה מתקדם די מהר, כרגע אני עובד עם GPU 1, כמו שאמרנו, learning rate קבוע של 0.001, כשכל 50 איטרציות אני מבצע ולידציה, סך הכל 30 אפוקס, הנה זה נגמר, אחרי 25 שניות של אימון. מה שאנחנו רואים כאן בעצם, הכחול הבהיר, כן, התחלת, זה ה-root mean score error של, של הטרנינג סט, תוך כדי שאמון מתקדם, הכחול הכהה זה פשוט החלקה של הגרף התחלת, והשחור המקווקו זה הוולידציה, בעצם כל 50 איטרציות, הרשת מחשבת את הדיוק על סט הוולידציה, היא לא משתמשת בו כדי להדכן משקולות, אבל אפשר למשל להגדיר בטרנינג אופשנס, שאם הלוס בכמה בדיקות רצופות לא נהיה יותר קטן מהערך המינימלי שכבר הושג, אז האימון ייעצר. אוקיי, אז יש לנו רשת מאומנת, וכמו שציינתי קודם, הפעלה של רשת רגרסיה מאומנת היא באמצעות הפקודה predict, כאן, אז אני מפעיל את הפקודה predict על ה-validation set שלי, ואני הולך להעריך את הביצועים בשתי שיטות. האחת היא אחוז הדיוקים שלא חורגים, אחוז החיזויים, סליחה, שלא חורגים ביותר מ-10 מעלות מהערך הנכון. בסדר, כאן זה ה-threshold של 10, אני בודק את ה-prediction error, כן, שזה מה שהרשת חוזה, לעומת מה שהייתה אמורה לחזות, ובודק האם זה קטן מה-threshold. ואז אני בעצם מחלק במספר הדגימות ב-validation set שלי, שזה 5,000, ומקבל פה את האחוז החיזויים שלא חורגים ביותר מ-10 מעלות מערך הנכון. הדרך השנייה שבה אני אעריך את הביצועים של הרשת, זה פשוט עם ה-root mean square error. בסדר, אז בואו נריץ את הזה. וקיבלנו ש-80% מהחיזויים לא חרגו ביותר מ-10 מעלות מערך הנכון, והרוט מין סקוור ארור הוא של 8 מעלות. לסיום, מה שאני אעשה יהיה להגריל 49 תמונות מתוך מאגר תמונות הוולידציה. למה 49? כי אני רוצה ליצור תצוגה של 7 על 7 פשוט, כמו שגם ראינו בשקף מוקדם יותר. אז אני אגריל עכשיו 49 תמונות, ואני אסובב אותן חזרה בעזרת הזוויות שהרשת חזתה עבורן, זה יהיה באמצעות הפקודה Image Rotate, ואת התצוגה של 49 התמונות המסובבות אני אציג בעזרת הפקודה מונטאז' למי שלא מכיר, גם את התמונות המקוריות אני אראה. מונטאז', אז בעצם כמו שאפשר לראות כאן, רגע, נריץ את זה, אוקיי? אז אתם רואים כאן את התמונות המקוריות ואת התמונות המסובבות. בעצם המקוריות זה המקולקלות והמסובבות, הכוונה מסובבות חזרה, מיושרות. מונטאז' עוזרת לי להציג כאן, בעצם אני רואה כאן 49 תמונות בפיגר ווינדו 1,
שזה נחמד מאוד, בעצם מונטאז' חוסכת לי את הביזבוז של שטח תצוגה על ידי כל האקסס והמקום שמטלב משאיר לכותרות, אז ככה הצגתי את הכל, ואני בעצם לא צריך לעשות כל פעם סאב-פלוט, סאב-אימג' לחשוב איפה אני נמצא כרגע, באיזה מקום בגריד שהגדרתי, מאוד שימושית. יכול להיות שאולי קשה לכם להתרשם ככה קצת מהתוצאות, כן, נגיד תראו את השבע הזה, אז רק תראו איך הוא היה נראה במקור ואיך הוא נראה עכשיו. אני אראה רגע את התוצאות של דוגמה דומה שאני אוהב להציג, שבה אני לקחתי את רשת הסיווג רזנט 18, והפכתי אותה לרשת רגרסיה שיודעת להציע זוויות סיבוב לפריימים שונים של וידאו שצולם מתוך רכב בנסיעה קצת קופצנית. אז אני רק אטען את הדאטה סט. אני לא אבצע את האימון, אני כבר אטען תוצאות של אימון שעשיתי בעבר. אפשר אגב לראות שכאן הרוט מין סקוור ארור הוא פחות ממעלה, וההבדלים בין הסרטון המקורי לבין הסרטון של הפריימים אחרי התיקון, ההבדלים הם תהומיים, תכף תראו. אז זה הסרטון המקורי, מאוד קופצני, קשה בכלל להסתכל על זה יותר מכמה שניות. מיד אני אראה לכם בעצם את הסרטון המתוקן, שבו אני בעצם כל פריים הכנסתי לרשת הזו שאימנתי, שזו רשת קלסיפיקציה שהפכתי אותה לרשת רגרסיה, ובעצם היא מציעה לי עבור כל פריים את התיקון, אז אני מפעיל את התיקון עם image rotate, ומראה לכם את הפריים המיושר. אז ככה זה נראה אחרי התיקון, תנסו להסתכל ככה במרכז, אתם רואים שאנחנו באמת בסרטון יחסית יציב, כמובן שבפינות אין מה לעשות, נכנסים פיקסלים שחורים, כי אנחנו עושים רוטיישן לתמונה. מה קורה אם יש לנו עוד ועוד ניסויים של רשתות רגרסיה שאימנו עבור בעיה מסוימת? איך אנחנו לא מאבדים את הידיים והרגליים, עם כל הניסויים שעשינו. אז אני רוצה להציג לכם כלי חדש שנכנס ב-Deep Learning Toolbox ב-R2020A, הגרסה שיצאה ממש לאחרונה. הוא נקרא Experiment Manager App. בעזרת הכלי הזה ניתן לתכנן תרחישי אימון של רשתות למידה עמוקה. זה לא בהכרח רק רגרסיה, כן, אני מציג את זה היום בוובינר של רגרסיה, אבל אפשר לתכנן תרחישי אימון של רשתות, גם קלסיפיקציה ואחרות, אפשר להריץ אותם, לנתח את התוצאות ולהשוות בין אימונים שונים, והכל מבלי לכתוב הרבה שורות קוד. עם הכלי הזה אפשר לסרוק תחום ערכים של היפר פרמטר, לבחון את ההשפעה של שימוש בדאטה סט שונים, או לבדוק מה מניבות ארכיטקטורות שונות עבור אותו טריינינג סט. הממשק הזה כולל כלי ויזואליזציה שימושיים, כמו טרנינג פלוטס ומסננים ומטריצות קונפיוז'ן, ואפשר להגדיר גם מטריקה מותאמת אישית לצורך הערכה של הביצועים. אז כמו שאמרתי, אפשר להשתמש בממשק הזה גם כדי לנהל ניסויים של רגרסיה, והוא אפילו מגיע עם דוגמה שימושית לזה, יש לכם פה בשקף קישור אליה. אז נפתח את הדוגמה הזו. קודם כל, מה זה אקספרימנט? מה זה ניסוי? אז ניסוי הוא מוגדר על ידי כמה דברים, כמו שאתם מיד תראו כאן בניסוי שאני פותח. אז ניסוי מוגדר על ידי תיאור מילולי שלו, תכף נסביר כל דבר מהו. הוא מוגדר על ידי טבלה של היפר פרמטרס, הוא מוגדר על ידי פונקציית סטאפ, והוא מוגדר על ידי אוסף של פונקציות להערכה של התוצאות של הניסוי. אז במקרה שלנו אפשר לקרוא פה את התיאור של הניסוי, אנחנו בעצם חוזרים שוב אל הבעיה של הספרות המסובבות, ואנחנו הולכים לבדוק השפעה של כמה דברים על האיכות של התוצאות. הטבלה של ההייפר פרמטרס היא מכילה את השמות והערכים של ההייפר פרמטרס שאנחנו נשנה בניסוי.
במהלך הרצת הניסוי, ה-Experiment Manager App יסרוק את הערכים השונים, האפשריים, והוא יאמן את הרשת מספר פעמים, בעצם כל תרחיש יעשה שימוש בקומבינציה אחרת של ערכים. במקרה שלנו, ה-Hyper Parameter Probability, הוא מגדיר את ההסתברות בשכבת הדרופאוט שיש ברשת, תכף נראה את הרשת, תראו שם את השכבה הזאת, ויש פה בעצם שני ערכים אפשריים, 10% או 20%. ההייפר פרמטר של הפילטרס הוא מגדיר את מספר המסננים שבהם עושה שימוש שכבת הקונבולוציה הראשונה ברשת, אז זה או 4 או 6 או 8, וכמובן שבשכבות הבאות מספר המסננים יהיה כפולה של זה. בכל מקרה יש פה שלושה ערכים אפשריים להייפר פרמטר הזה, שניים להייפר פרמטר השני, סך הכל יש פה 6 ניסויים. הפונקציה של הסטאפ היא מגדירה את ה... טריינינג דאטה סט, את הארכיטקטורה של הרשת ואת ההגדרות של האימון. אפשר ללחוץ על אדיט ופשוט לראות את זה. אז זו הפונקציה, הקלט שלה זה בעצם סטרקט שמכיל שדות מתוך הטבלה של ההייפר פרמטר שראינו באפ, והפלט שלה זה אותם 4 דברים שציינתי שדרושים כדי לאמן את רשת הרגרסיה. בסדר, אז זה התמונות והריספונס וריאבל והארכיטקטורה והגדרות האימון. וזה מוגדר בעצם פה זה ההגדרה של הדאטה וזו הארכיטקטורה. כאן אפשר לראות, אגב, הנה היא הדרופאוט לייר שאמרנו שהפרובביליטי שבה זה אחד מההייפר פרמטר שאני רוצה לבחון ולשחק איתם, וגם מספר הפילטרים שבשכבת הקונבולוציה הראשונה, אז זה גם הייפר פרמטר שאני אסרוק, ובשכבות הבאות זה פשוט כפולות של זה, כפול 2, כפול 4 וכו'. וכאן זה הגדרות האימון שאני מגדיר, וזהו. המרכיב האחרון של ניסוי זה פונקציות שמעריכות את התוצאות של כל אימון. במקרה הזה הפונקציה accuracy בוחנת את אותה מטריקה שדיברנו עליה קודם, שבודקת מה אחוז החיזויים שאינם רחוקים ביותר מ-10 מעלות מהאמת. אפשר לראות את זה, נעשה פשוט edit. אז זה בדיוק החישוב, כן, threshold של 10, אני בודק אם ה-prediction error קטן ממנו, בודק כמה בדיקות יש לי בטסט סט, ומחלק את מספר החיזויים הקרובים או הנכונים. מחלק בזה וכופל ב-100 כדי לקבל תוצאה באחוזים. אוקיי, אפשר להריץ עכשיו את הניסוי, אני לא אריץ, כאמור יש פה 6 אימונים, ראינו שזה לוקח בערך חצי דקה כל אימון, כל אימון זה בעצם קומבינציה אחרת של probability ופילטרס, אז זה ייקח איזה 3 דקות, חבל לי קצת על הזמן, אני פשוט אראה לכם את התוצאות של אימון שהרצתי מוקדם יותר, הוא שומר את זה, אז נעשה דאבל קליק. אז זו בעצם הטבלה של התוצאות, שאם היינו מריצים את האימון מאפס, אז היא הייתה מתחילה ככה להתמלא, עם מה אנחנו בעצם רואים פה, איזה ניסוי אני, איזה מספר ניסוי, האם הוא כבר הסתיים, או איפה אני במהלך הניסוי, כמה זמן עבר. אלה הם הערכים של הפרובביליטי והפילטרס, כן, אותם הייפר פרמטר שאני משחק איתם, אז עבור ערך של 4, בפילטרס, אז אני בודק עם probability של 10% ו-20%, ואחר כך עבור ערך של 6, ועבור ערך של 8, ואנחנו רואים כאן את ה-root mean square error של על הטריינינג, ואת הלוס, וכנ"ל על ה-validation, ויש פה גם בטבלה את ה-accuracy, אותה מטריקה שהגדרנו ל-experiment manager לבדוק לנו. אפשר גם לראות את הטריינינג accuracy plot של כל אחד מהאימונים, תוך כדי שהוא מתקדם, וכמובן שהוא גם שמר את התוצאות, אז אתם רואים כאן למטה את הטריינינג accuracy plots השונים. אז זה בעצם מה שהיינו מקבלים, אחרי בערך 3 דקות של הרצה של הניסוי הזה. אפשר גם למיין את הטבלאות, את הטבלה, לפי העמודות השונות, כדי למצוא את התוצאה הטובה ביותר שהושגה, אז למשל אני אמיין לפי ה-accuracy, sort in ascending, in descending order, אז הכי טוב קיבלתי, כן, accuracy של 97%,
קיבלתי, עם 8 פילטרים ודרופ אאוט בהסתברות של 20%. את האימון הכי מוצלח אני יכול לייצא החוצה, כן? אני יכול עכשיו, כשאני עומד על השורה הזאת, אז אני לוחץ על אקספורט, טריינד נטוורק, והוא מייצא לי את הרשת המאומנת, ל-workspace, שוב, בלי כתיבה של קוד, קיבלתי כאן כבר את הרשת המאומנת, ואני יכול להשתמש בה בשביל לבצע חיזויים נוספים, בעזרת הפקודה predict. אם אתם רוצים לראות בכל זאת איך זה נראה כשאני מריץ את הניסוי, אז אני אלחץ כאן על run, רק כדי שתראו איך זה מתחיל להתמלא. לא נחכה שזה יסיים, אבל הנה כרגע הטבלה ריקה, והוא מתחיל עכשיו לאמן את הרשת הראשונה. אפשר לראות את הטרנינג פלוט תוך כדי שהוא הולך ונבנה. וכשהוא יסיים את האימון, הוא יציג לנו את הנתונים החסרים בטבלה בשורה הזאת, ויעבור הלאה לאמן עם הקונפיגורציה הבאה. עכשיו, למרות שהוובינר הזה עוסק בביצוע של רגרסיה בעזרת Deep Learning, כן חשוב להזכיר שאפשר לבצע במטלאב רגרסיה גם בשיטות אחרות, למשל בעזרת Machine Learning. אפ מאוד שימושי עבור זה הוא הרגרשן לרנר שאתם רואים כאן על המסך, שווה לכם לבדוק אותו. האפ הזה קיים כבר 3 שנים, והוא מאפשר לכם לבחון כל מיני מודלים של רגרסיה עבור הדאטה שלכם, כמו עצי רגרסיה, SVMים, אנסמבלים וכו'. אני מקווה שהתרשמתם בוובינר הזה כיצד MATLAB הופכת את תחום הדיפ לרנינג לפשוט יותר ונגיש יותר מתמיד, גם עבור משימות רגרסיה. אנחנו ראינו פה יכולות של MATLAB בכל שלבי הפיתוח של אימון רשת רגרסיה, מגישה לדאטה שלנו, דרך טעינה של רשתות מוכנות שעשינו להן טרנספר לרנינג, וכאמור, לקחנו כאן איזושהי רשת שאנחנו בנינו במטלאב, אבל אפשר לקחת רשתות גם בסביבות דיפ לרנינג אחרות. האימון של הרשת בוצע בעזרת ה-GPU בצורה שקופה לחלוטין עבורנו. אנחנו ראינו גם כמה מיכולות הוויזואליזציה של מטלאב, כמו ה-Deep Network Designer וה-Network Analyzer שניתח לנו את הרשת, וגם ראינו את ממשק ניהול הניסויים החדש. וכמובן שאת הרשת המאומנת אפשר לייצא החוצה ממטלאב, כפי שהסברתי בוובינארים קודמים. לסיום אני אזכיר מספר מקורות מידע ולמידה שימושיים שהזכרתי גם בוובינארים קודמים, אז יש לכם כאן את הדף של ה-Deep Learning in MATLAB, שיש בו הרבה מידע באתר של MATWORKS, זה קישור ל-GPU Coder, אותו כלי שממיר MATLAB לקודה, גם עבור בעיות של Deep Learning וגם עבור דברים אחרים. ה-Hands-on, שניתן למצוא אותו באתר של MATWORKS, כן, matlabacademy.matworks.com, תחפשו שם את ה-Deep Learning On-Ramp, מאוד נחמד, טוטוריאל של שעתיים, שעתיים וחצי, שאתם עושים, מקבלים סרטונים לראות, קטעי קריאה, ואז נפתח לכם ממשק MATLAB בתוך הדפדפן, אתם לא צריכים להתקין שום דבר, לא צריכים להוריד שום דבר, אתם מקישים פקודות MATLAB בדפדפן, דרך המטלאב אונליין, והוא מריץ ומעיר לכם, מתקן אתכם, עוזר לכם, עד שאתם מצליחים, ועוברים למודול הבא, אפשר לעשות את זה בכמה ימים, לא חייבים לעשות את הכל במכה, אבל כאמור זה שעתיים, שעתיים וחצי, מאוד, מאוד מלמד למי שרוצה להיכנס לתחום הזה של דיפ לרנינג במטלאב. אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו, ובבלוג שאני כותב, MATLAB is fun, הכנסתי לי שם לאחרונה פוסט על החידושים בדיפ לרנינג בגרסה החדשה. יש לנו גם קבוצת לינקדין למשתמשי MATLAB וסימולינק בישראל. אפשר ללמוד דרך וובינרים בעברית, סמינרים וכנסים שלנו, אתם מוזמנים לבדוק דרך הקישור הזה מה האירועים המעניינים הבאים שאנחנו מתכננים, או להגיע בעזרתו לתכנים שכבר הקלטנו. אני גם מעביר את קורסי עיבוד התמונה, הראייה המוחשבת והדיפ לרנינג במרכז ההדרכה שלנו,
קורס דיפ לרנינג הקרוב מתוכנן לשבוע הבא, קורס עיבוד תמונה וראייה מוחשבת הבאים מתוכננים לחודש הבא. כמו כן, יש גם וובינרים באתר של מאטוורקס, וכמובן שאנחנו לרשותכם כל העת גם בטלפון שמופיע פה למטה, אפשר לפתוח קריאות תמיכה דרכו וגם דרך הטופס באתר, וכמובן שאם יש שאלות או בקשות, אנחנו לשירותכם. אז תודה רבה.